ממשיכים לפתור בעיות, על העדשות במקרה שלנו הסיר אופטי ראשי. נתון, פה יש עדשה. עדשה שעצמת העדשה D 20 דיופטר. מה אני ממליץ לעשות? מיד למצוא מה מרחק המוקד, 1 חלקי 20. והתשובה אנחנו כמובן מקבלים במטרים. זה יוצא 0.05 מטר. 5 סנטימטר זה מרחק המוקד. עכשיו, במרחק 7.5 סנטימטר מהעדשה נמצא עצם איזשהו. במרחק 7.5, מתחיל לחשוב, אם פה 5, פה 10, אז זה באמצע, זאת אומרת, פה מרחק מוקד, פה מרחק מוקד, ופה נמצא איזשהו עצם. במרחק 7.5 סנטימטר, מרחק מהעצם עד העדשה, אנחנו מסמנים דרך אות U, אז U 7.5 סנטימטר. שאלה למצוא את ה-V. עכשיו שימו לב, מה אני ממליץ לעשות? אני ממליץ לעשות, לא לצייר ציור, קודם כל למצוא את ה-V. אחר כך אני מסביר למה. אז נוסחת העדשה 1F, 1U פלוס 1 חלקי V, 1 חלקי V זה 1 חלקי F פחות 1 חלקי U, אפשר להציב מספרים, 1 חלקי 5 פחות 1 חלקי 7.5. 1 חלקי V שווה. בואו נכפיל הכל ב-3. יוצא 3 חלקי 15. ל-3. נכון, ל-3. רגע, תנו לי לחשוב טיפה. מה לחשוב? למה לחשוב? פחות, ופה מכפילים ל-2. יוצא 2 חלקי גם כן 15. ומה אנחנו מקבלים? 1 חלקי 15, זאת אומרת, V יוצא אצלנו 15 סנטימטר. זהו. אז פה 5, פה 10, אז זה פה 15. יפה! עכשיו אנחנו בנים את זה ככה. בסדר? עכשיו אנחנו בונים את זה ככה, ופה עובר לכאן. זאת אומרת, פוקוס אני ציירתי לא כל כך נכון. בסדר, לא נורא. עכשיו יהיה מצוין. הנה, פוקוס אמור להיות פה. הנה, אז זה ככה. טוב, חבר'ה, אם יש משבצות, אתם אחר כך בנים כמו שצריך. אז בקיצור, פה U, פה V, 15 סנטימטר. פוקוס מכאן עד כאן זה 5. זהו, פתרתי בעיה. יפה. ממשיכים. בעיה חדשה. אז ככה. במרחק 30 סנטימטר מהעדשה מרוכזת נמצא גוף שגובת הגוף 4 סנטימטר. 4 סנטימטר. זאת אומרת, U נתון. U 30 סנטימטר. במרחק 30 סנטימטר מהעדשה נמצא גוף שגובה שלו, כמו שאני אמרתי, 4 סנטימטר. H, O, 4 סנטימטר, אובג'קט. עכשיו, מצאנו שעל המסך גובה של הדמות 8 סנטימטר, פי 2 יותר. שאלה, מה מרחק המוקד? F. מה מרחק המוקד? יפה מאוד. עכשיו שימו לב, אם אנחנו מקבלים דמות מוגדלת, זה סימן
שהעצם נמצא בין פוקוס ובין שתי פוקוסים, זה מה שאני הבנתי. בסדר, חוץ מזה, אני יודע דבר הבא, שיחס של HI ל-HO זה אותו דבר כמו שיחס V ל-U. זאת אומרת, HI ל-HO זה 2, לא 8 חלקי 4, 2. U זה נתון, V חלקי U, 30. מצאתי V שווה 60 סנטימטר. ועכשיו נוסחת העדשה 1 חלקי F שווה 1 חלקי U פלוס 1 חלקי V שווה 1 חלקי 30 פלוס 1 חלקי 60. 1 חלקי F שווה, אפשר כמובן לקחת מחשבון, אבל אפשר לכתוב 2 חלקי 60 פלוס 1 חלקי 60, לקבל 3 חלקי 60, ולמצוא שהפוקוס זה בעצם 60 חלקי 30 או 20 סנטימטר. זהו, פתרתי את הבעיה. פוקוס 20 סנטימטר. כמו מה אני אמרתי? שאם פה 20 סנטימטר, פה 40 סנטימטר, אז העצם נמצא בין פוקוס ובין שתי פוקוסים. זהו, זה מה שאנחנו יודעים. כמובן אפשר למצוא מהלך הקרניים, נכון? ככה, אחר כך ככה, אחר כך דרך הפוקוס זה פה. כן, הולכים ומקבלים. במרחק של 60 סנטימטר מהעדשה, נכון? נמצא בעצם הדמות של הנבל. לא ביקשו לעשות את זה בבעיה, אנחנו פשוט פתרנו את זה. הנה, מפתח לפתרון. זהו, נו יופי, ממשיכים, למה לא? צירופתי ראשי. פה עדשה. עצמת העדשה 2.5 דיופטר. נו, מה אנחנו עושים? מיד אנחנו מחפשים מרחק המקד 1 חלקי 2.5 במטר, נכון? ומה מקבלים? 0.4 מטר הוא מרחק המקד 40 סנטימטר. אז איפה 40 סנטימטר נתון? עכשיו רואים שדמות על המסך שאנחנו מקבלים זה דמות ממשית הפוכה ומוגדלת. ככה שיחס של הדמות של גובה של הדמות לגובה של העצם זה 1:2. שאלה, מה U, מה V, מה U, מה V. בסדר, נו и מה U, מה U, מה U, מה V. אז מה אנחנו רשמים? HI ל-HO זה אותו דבר כמו ש-V חלקי U. מדובר פה על עדשה מרוכזת, על הדמות הממשית, יפה. זאת אומרת, V חלקי U זה 1:2. זאת אומרת, U שווה 2V. זהו, אחרי שאנחנו מצאנו את זה, אפשר למצוא כל מה שאתם רוצים. נוסחת עדשה 1F שווה 1U פלוס 1 חלקי V. זאת אומרת, 1 חלקי 40 שווה. נו, מה אנחנו רוצים למצוא? מה שאתם רוצים. אוקיי, לי לא אכפת לי, אז בואו למצוא את ה-V קודם כל. זאת אומרת, 1, במקום U, אנחנו כותבים 2V, פלוס 1 חלקי V, נכון? אז מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים פה 1.5 חלקי V, או 3 חלקי 2. V, נכון? זהו. מצאנו. אז מה זה V?
1 חלקי 40 שווה 3 חלקי 2 v. זאת אומרת v שווה, נו 2 v שווה 120, אז v שווה 60 סנטימטר. יש v. באותו סגנון אפשר למצוא את ה-u. באותו סגנון אפשר למצוא את ה-u. איך? שימו לב, 1 חלקי 40 שווה 1 חלקי u, אבל u אצלנו, u אצלנו, נכון? לא, v אצלנו, סליחה, v זה u חלקי 2, נכון? זה u חלקי 2, אז פלוס 1, ופה u חלקי 2, 2 עלה למעלה, אז מה קיבלנו? אנחנו קיבלנו 1 חלקי 40 שווה 3 חלקי u. זאת אומרת, u שווה 120 סנטימטר. הנה, מצאתי גם כן v וגם כן u. איזה יופי. אחרי שאנחנו מצאנו v ו-u, מה אפשר לעשות? לבנות מהלך הקרניים, אבל בגלל שזה לא שואלים, אז אנחנו פשוט לא עושים. איזה יופי. בואו לעבור לבעיה הבאה. כמה פעמים אני אמרתי שיש לדעת איך להשתמש מחשבון. הנה הוא מחשבון. אז שימו לב, בעיה. אז מרחק המוקד של העדשה F 15 סנטימטר. במרחק 15.6 סנטימטר מהעדשה נמצא איזשהו גוף. 15.6 סנטימטר. שאלה, איפה אנחנו מקבלים דמות? למצוא וי. כולם אומרים, איזה יופי. כן, 1 חלקי F שווה 1 חלקי U פלוס 1 חלקי V. מכאן נובע ש1 חלקי V שווה 1 חלקי F פחות 1 חלקי U. עד כאן זה בסדר. אבל עכשיו צריך לפתור את הבעיה. כמובן, כמובן, יש אפשרות למצוא קודם כל מכנה משותף, FU, פה U פחות F, ולמצוא ש-V שווה FU חלקי U פחות F. בואו נעשה קודם כל ככה. 15.6 כפול 15 חלקי 15.6 פחות 15, לוקחים מחשבון ומקבלים תשובה. איזה תשובה? 15.6 כפול 15 שווה חלקי 0.6 שווה, קיבלנו 390 סנטימטר. פתרון? כן. אבל יש עוד אפשרות לפתור בעזרת את המחשבון. שימו לב, 15.6 זה 15 ו-6 עשיריות. זאת אומרת, 156 עשיריות. ועכשיו אנחנו כותבים 1 חלקי v שווה 1 חלקי f פחות 1 חלקי u שווה 1 חלקי 15 פחות 1 ו-u 156 ופה הולך 10. זהו. מה עכשיו? יש לקחת מחשבון ולעשות פעולה הבאה. 1 abc 15 פחות 10 abc 156 שווה, ואנחנו מקבלים 1 חלקי 390. זהו. מה המסקנה מכאן? ש-v שווה 390 סנטימטר. זה גם כן אפשר לעשות. זהו. נו, אני סיימתי. מה אני מבקש? להירשם לערוץ שלי. הערוץ שלי, אלי גור, ואל תשכחו לעשות לייק. תודה רבה. כל טוב. להתראות.